על העצים ועושים כל מיני כאלה דברים. היום בדור הזה הילדים לא יודעים שום דבר מהחיים שלהם, חוץ ממסך לא מכירים כלום. אנחנו הכרנו את השטח, את העצים, את בעלי החיים, כל ילדים היום באים לחנות, מה זה? כל פרי הוא שואל מה זה, הוא לא יודע מה זה. לא יודעים כלום. אנחנו אכלנו בתור ילדים, כן, היום היינו אוכלים את את הלחם הערבי, אתם מכירים את זה? חובזה הזה, היינו אוכלים חמצוצים, היינו אוכלים דומס, היינו אוכלים, תגיד ילד דומס היום, הוא חושב שזה דומינו, הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. הם לא מבינים כלום מהחיים שלהם, תות פטל, הם לא יודעים איך זה נראה. תות פטל אדום, תות פטל לבן, הייתי בא הביתה, כל החולצות קטמים, מה שאתה רוצה לרסק אותי, זה לא יורד. היינו על העצים ועל האבנים, חיינו. אני מסתכל היום על ילדים, צער בעלי חיים, אני אומר לכם. זה לא ילדים, זה אומללות. אנחנו חיינו שטח. ראינו עכבישים, היינו תופסים דבורים, היינו תופסים פרפרים, היינו תופסים חגבים, מה לא? חיינו את השטח, אתם מסתכלים על ילדים, לא מכירים כלום החיים שלהם. כואב, באמת כואב לראות את הצורה של ממש נורא והיום. שזה אתה תראה, אנשים של פעם שלהם נפש יותר, יותר חיות, יותר להם קבועים, פשוט נורא. טוב, בסייעתא דשמיא. אז זה דברים שצריכים לדעת אותם, מה מותר מה עשו. אז אש, זה לא נקרא אוכל נפש, זה נקרא מכשירי אוכל נפש. מכשירי אוכל נפש שאפשר לעשות אותם בעוד יום, אסור לעשות אותם ביום טוב. יכולת להכין אש מערב יום טוב, לכן לא יתירו לך. מה יתירו לך? רק להעביר מאש לאש, אבל ליצור אש חדשה אסור. אבל יש מצב שמותר גם להעביר אש ביום טוב ממש. מי זה? מי שלא הייתה לו אפשרות להכין אש מבעוד יום, כגון שהשתחרר מבית האסורים, כותב הרב, באמצע יום טוב ירחיתו אותו בבית, ואין לו ממי לקחת אש, והוא לא יכול להכין לפני כן, מותר לו להעביר אש להדיע ביום טוב, אפילו להדליק גפרור. אבל סתם ככה, אף פעם זה אסור. טוב, שעתא דשמיא, אנחנו אף אחד לא הביא לי חומש, אז אנחנו נאמר את הפסוקים הראשונים בעל פה. ויאמר השם אל אהרון, ויאמר השם משה אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת להם לנפש לא יטמא בעמיו. קים לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה הקרובה אליו, לאשר לא הייתה לאיש, לה יטמא. לא יטמא בעל בעמיו לאכלו, לא יקרחו כורחה בראשם, ופעת זקנם להיגנחו. ובבשרם לא ישרדו שרתת, קדושים יהיו לאלוהים. קדושים יהיו לאלוהים. הכהנים, רבותיי, כשהתורה מדברת פה על תורה של כהנים, כמה הכהן מוזהר יותר מישראל? ידוע, יש להם הרבה, יש להם יותר מצוות מאיתנו. יש לו מצווה שלא להתאמה לנפש מת. כהן שנתמה למתים לוקה, מקבל 39 מלכות, עובר עליו, לא יתאמה בעמיו. יש לו מצווה לכהן שלא להתחתן עם אישה גרושה. מה של ישראל מותר, לא אסור. ואם הוא כהן גדול, יש לו עוד תוספת. אסור להתחתן גם עם אלמנה. כי אם בתולה בעמיו ייקח אישה. זאת אומרת, הכהנים נצטוו במצוות יתרות. למה? הם משמשי השם. והם צריכים לקבל משהו יותר מהאחרים. אמור ואמרת. מה זה אמור ואמרת? דילות, זה לכאורה כפלות, מיותר. אמור על הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם לנפש לא יטמא. אמור על הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמא בעמיו. מה זה לנפש? נפש זה מת. אז תגיד ככה, למה תורה צריכה לומר אמור ואמרת? או שתגיד אמור, או שתגיד ואמרת עליהם לנפש לא יטמא. או אמור ואמרת. מה ואמר ואמרת? מה הכפלות? אז אומר רש"י בשם חז"ל, להזהיר גדולים על הקטנים. שזה אומר, להזהיר את ההורים על ילדיהם הקטנים. כהן, האבא, מוזהר לשמור על הבן שלו שלא יטמא למתים. האבא מצווה לא לגרום לבן שלו להיטמא למתים שהוא כהן קטן. שהוא גדול, הוא מצווה בפני עצמו. אבל כשהוא קטן, האבא מצווה עליו שלא לטמא אותו. אזהרה לאבא על בנו. כמה אבא מצווה לזהיר על הבנים שלו, לחנך אותם לתורה וליראת שמיים. אתם יודעים? מצמיר הייתי אומר את זה.
לא זוכר, אחד, כמדומני זה אחד מהגאונים, הוא רב אמרם גאון, רב סעדיה גאון, הוא כותב, שבתוך קריאת שמע הרי יש את כל עשרת הדיברות. תקשיבו טוב. הוא אומר, ואיפה מונח בעשרת הדיברות לא תרצח, ושיננתם לבניך, שמי שאינו מלמד בנו תורה כאילו רוצח. שמעתם את הלשון שלו? זה הלא תרצח. מה? לא תרצח, ושיננתם לבניך. שנון, חרב, שנונה. שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. אם הבן שלך דברי תורה לא מחודדים בפיו, אז אתה לא יודע מה יחוד מחודד לו בפה, דברים אחרים לגמרי, שאתה ממש לא רוצה אותם. צריכים לדעת, שעם ישראל, רבותיי, צהילך בעקבי הצון, וראי את גדיותייך. מי זה הגדיים? זה הילדים הקטנים, על משכנות הרועים. מה זה משכנות הרועים? הרועים של עם ישראל, זה הרועים שלנו, שבעת הרועים, כל הרועים, כל גדולי ישראל, שהיו לנו במהלך, כל הדורות כולם, כל הדורות כולם, הם, שמחזיקים אותנו עד עצם היום הזה. אנחנו לא חיים. עם ישראל לא יכול לחיות בלי גדולי ישראל שהיו. אתה יכול לפתוח היום ספרים, בלי הספרים האלה אתה לא מוצא לו יד ולא רגל. וכל אלה אנשים שהיו בעבר. איך הם הגיעו למדרגות שהם הגיעו? בעיקר על ידי אותם הורים. רבי יהושע בן חנניה, רבי יהושע בן חנניה אשר יולדתו. מה היה? הוא כתוב בפרקי אבות. אמא שלו הייתה מביאה אותו בתור תינוק לבית המדרש, ושמה אותו שישמע כל היום, משאירה אותו שמה. מה את עושה? אמרה להם, אני רוצה שמגיל קטן האוזניים שלו יקלטו דברי תורה. ותראה מה יצא ממנו, שזה כתבו אשרי הולדתו. אשרי מי? בזכות מי הוא נהיה אשרי? זכות הולדתו. אמא שלו שדאגה שישמע. בלוי ואבוי, חס ושלום לאותה אמא. שנותנת לבן שלה לשמוע דברי שטויות, דברי כל מיני שירים של גויים, כל מיני תוכניות רדיו וטלוויזיה, כל מיני מראות נגעים, היא רואה את זה בהיריון, זה משפיע על הילד. כל הדברים הללו, רבותיי, אנשים לא מבינים כמה הם מזיקים, כמה הם מקלקלים. אנשים אומרים, תינוק לא מבין, הוא בבטן הוא מבין, שהוא יצא הוא בכלל מבין, זה נהיה רשמים בתוך הנפש, זה נהיה חלק מהמהות שלו. זה נהיה חלק מהמהות שלו. זה לא סתם. וכשאנחנו רבותיי עם ישראל, עם ישראל, ישראל אשר בך את פער, ישראל ישר אל, אנחנו העם המובחר. אנחנו לא עוד איזה עם. זה הרם אשר בא חרבנו מכל העמי. כן, תתגאה בזה. זה דבר שמותר להתגאות. אני גאה בזה שאני יהודי ואני לא גוי. כל הגויים לא נבראו אלא כדי לשמש את עם ישראל. זוהי מטרתם בעולם הזה. אדם שהוא ירא שמיים, כל העולם כולו נברא בשביל מה? הגמרא אומרת, כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה. למי? אומרת הגמרא על הפסוק, סוף דבר כל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שאמור, כי זה כל האדם. מה זה כי זה כל האדם? זה, האיש הזה, בשבילו נבראו כל האדם, בשביל שיהיה לו צוות. מה זה צוות? שלא ישעמם לו, שהוא לא יהיה לבד. אתה מטרת הבריאה. מי לא היה רוצה שיהיה לו בן כמו רבי שמעון בר יוחאי? כמו רבי אלעזר בן רבי של רבי שמעון, כמו רבי מאיר בעל הנס, כמו בדורות האחרונים בן איש חי עליו השלום, וכמו מרן הרב עובדיה, וכמו החזון איש, וכמו הרב סטייפלר עליו השלום, כמו רבי חיים קניבסקי עליו השלום, כמו הרב, אני יודע, הרב שטיינמן עליו השלום. כל הגדולים, איזה אנשים, איזה מורמים מעם, בזכות מה? כי הם התאמנו במכון כושר? כי מה הם עשו? כי הם שמעו שירים? כי הם ישבו ועסקו בתורה יומם ולילה. כי הם הבינו מה זה כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. כהן זה משרת השם? ואתם מה אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, הכהנים בעם ישראל היום אלה מלא עוסקי התורה, הם נקראים כהנים, הם משרתי השם. יושב ועוסק בתורה. יושב ועוסק בתורה ומעמיד את כל העולם כולו. כל העולם כולו כדאי הוא לא. כך אומר בפרק שישי בברכי אבות רבי מאיר, המשנה הראשונה פרק שישי. כל הלומד תורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. וכל העולם כולו כדאי הוא לא. כל העולם בשבילו. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו בקו חרובים אחת מערב שבת לערב שבת. לימוד תורה אין למעלה ממנו. לימוד תורה אין למעלה ממנו. אנחנו מתקרבים לחג השבועות, חג מתן תורה. תכיר בערך העליון, אח שלי. רבותיי, אני אומר לכם, אני אומר לכם, ואני רוצה לבכות. באמת אני אומר לכם, אני רוצה לבכות.
ללכת בעולם ולהסתובב ולראות מה שאני רואה. אני מסתובב המון. להגיע לבתי אבלים ולראות אנשים קשישים וישישים שיושבים בגיל 60, 70, 80, ואתה רואה אותם, נכבל להם האור בעיניים. אנשים חושבים, אני אעשה מה שאתה רוצה. מה אתה עושה מה שאתה רוצה? עד איזה גיל? חלס, מגיע הגיל שכבר נגמר כל ה... מה, תלך למסיבת טבע בגיל 70? מה אתה עושה? תבוא אל אופנוע, תרים גלגל בגיל 90. הגלגל ירים אותך אולי. מה אתה עושה? מה נשאר לך? מה, תשרוק לבחורה בלי שיניים? מה, תספר לי מה אתה עושה? אתה עושה אבו עגלה? אין צערות. אין כלום. אין טעם בפה, אין כלום. אח שלי, יבואו ימים שזהו. הם יושבים ופשוט, יש כאלה יושבים ומחכים, מתי הוא יבוא אותו מלאך ופשוט יגאל אותם מייסוריהם, כי הוא יכול לקח אותם מפה. זה מה שיש להם בעולם. מה, בן אדם זה יכול לשבת ולעסוק בתורה ולבקש מהקדוש ברוך הוא כל יום, תן לי עוד יום, מתחנן, אני רוצה ללמוד תורה. אין להם כבר תכלית, אין להם מה לעשות. כמה תשתולל, עד איזה גיל. ואחרי שתמות, מה יישאר לך? בואי נה, שאתה עוסק בתורה, אתה רע, אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, מגדלת ומרומת על כל המעשים, אתה נהיה, אתה מגיע לשמיים, אתה יש לך עולם הבא, יש לך בעולם הזה, עולם הזה. תחשוב על זה, רבותי, אנחנו מתקרבים למתן תורה, אין מתנה גדולה יותר מזו, מלאכי שרת רבים ממשה רבנו, מה אתה בא לקחת מפה את התורה, תנה אותך על השמיים, ריבונו של עולם. מלאכים רואים אותם שאנחנו מזלזלים את התורה, כל יום בצאת בכל מהר חורב ומרחזת ואומרת, אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. תראה מה זה שם המלאכים רבו עליי ופועל, מה זה תורה, מה אתה לומד תורה, מה יצא לך מזה? יצא לך מזה. יש עוד בלבולם לימוד שיכול להביא את האדם לשלמות אמיתית? יש עוד בעולם איזה לימוד כזה שמשנה את האדם מבפנים ומבחוץ, הופכת אותו לאדם אחר? יש בעולם עוד איזה לימוד שכל הלימודים שבעולם נמצאים בתוכו, הפוך בה והפוך בה דקול הבא? תגידו לי אתם. זה כל כך כואב לראות. איפה בני האדם יכולים להיות מונחים, ואיפה מסכנים הם זרוקים, באיזה טוב ואיזה בוא. ממש בכלום. ואין לך יותר מן התורה. תעשה מצוות, תעשה חסדים, תעשה סלטות. זה לא יעזור לך. אתה לא לומד תורה? אתה חסר. אתה חסר, אבל ועוד איזה חסר. אתם יודעים, הגמרא במסכת תענית דף יוד ח' עמוד ב' אומרת שתדע לך, יש בעולם אנשים שנקראים הרוגי לוד. מי זה הרוגי לוד? פפוס ולוליאנוס. מה היה איתם עם פפוס ולוליאנוס? פפוס ולוליאנוס היו שני אחים, והם היו בעיר לוד. בא המלך ורצחו את הבת של המלך. רצחו את בת המלך, כמובן. על מי באים? היהודים עשו את זה. תמיד אנחנו אשמים. פעם זה היה היהודים אשמים, היום תמיד החרדים אשמים. זה ככה עובר. והנה, באו שני אחים, והמלך אמר, אם היהודים יודו טוב, יגידו מי זה טוב, אם לא, אני יורג את כולם. יעניש את כולם. באו שני האחים הללו ואמרו, אנחנו עשינו את זה, הם לא עשו כלום. ואז הוא הרג אותם. הגמרא אומרת, אין אדם יכול להבין, לראות בעין שלו מה זה המחיצתם של הרוגי לוד. וואו, בשמיים פילי פלאות. יש סיפור עם רבי עקיבא. רבי עקיבא גזרה מלכות רומי גזרה שאסור ללמוד תורה, וכל שכן שאסור ללמד תורה. מה עשה רבי עקיבא? היה מקיל קהילות ברבים ומלמד תורה. תופסים אותו, הורגים אותו. וזה מה שהיה בסוף. היה מקיל קהילות. הגיע פפוס בן יהודה, איזה איש אחד, קראו לו פפוס בן יהודה, ובא לרבי עקיבא. אמר לו, תגיד לי, עקיבא, רבי עקיבא, מה אתה עושה? מה, אתה לא יודע שהמלכות גזרה גזרה? איך אתה מעז ללמד תורה? אמר לו, פפוס, פפוס, אמשול לך משל, למה הדבר דומה? אני רוצה לתת לך משל. למה הדבר דומה? הדבר דומה לשועל שהיה רעב, אבל שועל זה תחמן. הוא ערמומי, ידוע, שועל הוא ערמומי. אז הוא הולך על שפת הנהר, והוא רואה את הדגים ככה, משנקים. אז הוא צועק להם, דגים! דגים! מה אתם עושים בתוך המים? בואו, החוצה!
צאו קצת ליבשה להשתזף, ונעשה שלום, אני ואתם, והכל בסדר. מה אתם במים כל הזמן קופצים? תבואו לפה. אמרו לו הדגים לשועל, שועל, שועל, עליך אומרים שאתה פיקח שבחיות? אבל כמוך לא ראינו. שוגע. מה? לעלות ליבשה? ומה במים שזה מקום חיותנו? אנחנו פוחדים ומתייראים מן הדגים הגדולים, ומן הרשתות ומן הציידים, ומכל מיני עופות שיבואו לטרוף אותנו, נשאר פוחדים. ביבשה? שזה מקום המוות שלנו? דג שהוציאו אותו מן המים, הגמרא אומרת, השולט דג מן הים בשבת, כיוון שיבש בו כסלע, חייב משום נטילת נשמה, חוץ מהאיסור של צד. נטילת נשמה, הוא, אפילו שהוא עושה, הוא מת. התייבש בו בין הסנפירים שלו, קטע קטן, אין, תחזור אותו למים, הוא מת. אז אתה אומר לנו, לעוד לבשה? טיפש! אומר לו רבי עקיבא לפפוס, אתה דומה בדיוק לשואל הזה. מה אתה אומר לי? אל תלמד תורה! אם אני לא לומד תורה, במילא אני מת. אז מה אתה אומר לי, שהם יהרגו אותי? בלי תורה אנחנו מתים. פפוס שתק, והלך. לימים. תפסו את רבי עקיבא, על זה שהוא היה מלמד תורה, ושמו אותו בכלא. ותפסו את פפוס, ושמו אותו בכלא, ונפגשו רבי עקיבא ופפוס באותו תא בכלא. פפוס תופס את השערות שלו ואומר, אשריך רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה, ואוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. אומרת, שמע, הרי מי צריך לתפס בסוף ונתפס? תראה מה זה, אני דיברתי איתך, אתה לפחות נתפסת על דברי תורה, איזה שכר יהיה לך, ואני על מה נתפסתי? על שטויות! לא חרם, לפחות אני נתפס על דברי תורה. עד כאן הסיפור. אומר הגאון מווילנה, תקשיבו טוב, אתה רוצה לדעת מה הערך של תורה, לא תדע לעולם. אבל תבין שבסיפור הזה מה שכתוב כאן, מה שאומר פפוס לרבי עקיבא, אני נתפסתי על דברים בטלים ואתה על דברי תורה. איזה דברים בטלים נתפס פפוס? מה, הוא העלים מס? מה, הוא הלך מכות עם מישהו? מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא הבריח את המכס? מה הוא עשה? אומר הגאון מווילנה, אתה יודע מי זה פפוס? זה פפוס ולוליאנוס המופיעים בגמרא. מה הוא עשה? על מה הוא נתפס? הוא הודה על מעשה שהוא לא עשה כדי להציל את כל כלל ישראל שהמלך לא יהרוג אותם. הוא אמר, אני הרגתי והוא לא הרג, הוא יהרגו אותו כדי להציל את כולם. ואיך הוא קורא לזה? דברים בטלים, ליד לימוד תורה של רבי עקיבא. אתם שמעתם מה אני אמרתי לכם? מי שיושב פה עכשיו, רבותיי, זה יותר מאחד שעשה מה שעשה. תבין מה זה לימוד תורה. שאדם יבין מה הערך לומדי התורה. רבותיי, בשמיים לא נחשב לא כסף, לא זהב. אין ערך העליון יותר מהאדם היושב ועוסק בתורה. יקראי מפניני וכל חפציך לא ישבובה. מה זה יקראי מפניני? זה היחס יקראי מפניני. תארו לעצמכם, אחד יש לו בחוץ אוטו, איזה, אני יודע, מרצדס מייבח. אתם יודעים מה זה? מייבח? כל מעיינה ייבח. מייבח. מישהו אמר לי, יש כזה מרצדס, עולה 5 מיליון. מה זה חמש? זה 2 בתים על הכביש, נוסעים. מה יכול להיות? מה זה? זה כאילו, מה, עוד שהוא מוציא שניצלים? נוסע, כמו האוטו שלי. לא, זה, תגיע. 5 מיליון בשביל להגיע עד הבית. אפשר להגיע עד הבית, ב3,000 שקל גם. אני צריך את זה. אבל בסדר, יש לו כסף, מה יעשה איתו? יש לו מייבח. תראו לעצמכם, אחד בא ואומר, מה, מייבח זה יקר? הוא אומר לו, זה יקר. אתה לא יודע כמה. אז הוא אומר לו, מה, זה, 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 זה יותר יקר ממכונת כביסה? מה אתם אומרים? איך הוא יסתכל עליו? זה שוגע. אפשר לקנות 10 קונטיינרים של מכונת כביסה באוטו הזה. באים משווים לך, יקריי מפנינים. כאילו מה, מה אתה מייחס למה, תורה לפנינים? אומרים חזל זה לא זה. מה זה יקריי מפנינים? אנחנו מדברים פה עכשיו על כהנים, אה? ואתה אומר, הרמב״ם אומר, מה זה, מי שלומד תורה נקרא כהן. כהן, מי שלא יודע מה פירוש המילה כהן, זה משרת. כהנים זה גם שרים, ואתם תראו מלאכת כהנים, רש"י אומר, וגוי קדוש, מלאכת כהנים שרים, זה כהנים. רבותיי, אומרת הגמרא, תדע לך, יקריי מפנינים, מה זה יקריי מפנינים? יש לך פה כהן,
גדול עם הארץ. הוא כהן גדול. הוא נכנס לפני ולפנים ביום הכיפורים. אף אחד לא יכול להיכנס שם. היום הכי גדול בשנה, האיש נכנס לבית המקדש, הבית הגדול ביותר, ולחדר הכי גדול בתוך בית המקדש, אז זה קודש הקודשים שנכנסים אליו פעם בשנה. וביום הקדוש ביותר בשנה, הוא נכנס לזמן קצר ומתפלל תפילה קצרה ויוצא. וקושרים שרשרת של ברזל ברגל, שאם הוא יחשוב מחשבת חוץ, הוא מת בפנים, צריך לגרור אותו, כי מי שיכנס גם ימות. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לשרת בקודש עד צאתו, וכיפר בעדו ובעד כל קהל ישראל. אתם יודעים מה זה שהוא נכנס לפני ונפני? לא, כל אדם לא יהיה, אומר המדרש, כל אדם לא יהיה, אפילו מלאכים שנאמר עליהם ופניהם פני אדם, גם מלאכים לא יכולים להיות שם. אף אחד אין לו רשות להיות שם. הוא יכול ואפילו מלאך לא יכול להיכנס שם. זה כהן גדול. אבל הוא עם הארץ. כהן גדול עם הארץ. וממזר תלמיד חכם. שמעתם? הבן אדם הזה ממזר. הוא נולד מיסורי עריות שבתורה. הממזר הזה הוא תלמיד חכם, אומרת הגמרא, יקראי מפנינים, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. אתם יודעים מה זה כהן? מה זה קודם? אם יש לי עלייה לתורה עכשיו, עומד פה כהן גדול עם הארץ, ועומד פה הממזר הזה תלמיד חכם, ממזר קודם לפניו לעלות לתורה. שהרבה אנשים מבולבלים, חושבים שממזר, הוא לא מצטרף למניין. איפה השטויות האלה? מה, כתוב שלא יבוא בקהל? מה זה לא יבוא בקהל? לא יבוא בקהל פרושו שצרו התחתן עם בת ישראל. אבל חוץ מזה, הוא כמוני וכמוך יכול להיות שוחט ומועל ורב ומה שאתה רוצה. יכול להיות גדול דור, צדיק יסוד העולם, אין שום קשר. זה שאסור להתחתן עם יהודיה, זה נכון. הוא יכול להתחתן עם ממזרת כמותו, הוא יכול להתחתן עם גיורת. גיורת מותר לו להתחתן, כי קהל גירים לא יקרה כאן. אבל הבעיה היא שכל מי שיוולד בנו גם יהיה ממזר. זה בעיה בפני עצמה. אבל על כל פנים רבותיי, תראו מה המעלה של לימוד התורה. אין לך מידה גדולה ממנה. רבותיי, כתר כהונה, כתר מלכות נקרא בנקנה ב-24 מעלות. אבל כתר תורה ב-48 מעלות. אין לך כתר גדול מזה. כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות, כתר שוב וטוב עולה על גביהם. זה שלמות. אדם יעסוק בתורה. אדם יבין מה המעלה של לימוד תורה. אותי דרושון יום יום, שאתה מדבר על צדיק, ואתה תפלל בקבר של צדיק, מה יש שם? מה הוא שונה ממך? שאל את עצמך, אתה יודע מה הוא שונה? הוא עסק בתורה, הוא למד אותה, הוא שינן אותה, הוא חזר עליה, הוא התאמץ בשבילה, הוא מסר נפש בשבילה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, הוא לא למד לבד, הוא לימד גם את האחרים. הגמרא אומרת, תנה ומתנה, אדם שמלמד, לומד ומלמד לאחרים, אין לו שיעור. אם יש הלוויה שלא בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, אין לו שיעור. כל העולם צריכים לצאת להלוויה שלו. כי הוא לומד ומלמד לאחרים. אין לו שיעור. שאדם יבין מה זה כוח של זיכוי רבים, של לימוד תורה בפרט, שבתוך הלימוד תורה הזה יש זיכוי רבים, אני גורם לעוד אחד להגיע לשיעור תורה. אני עוד גורם לעוד אחד להכיר את הקדוש ברוך הוא. היום זה יום הזיכרון. לחללי צהל, השם יקום דמם, לכל נפגעי פעולות האיבה, השם יקום דמם, כל אלה רבותיי, מה הם מחפשים עכשיו בשמיים? אני שואל, מה מחכה אותו אחד שעכשיו נמצא כבר בשמיים, ומאחרי זה, הוא כבר שמה במנוחות שעננות, הוא זכה לעלות למעלה בגלל שהוא מת על קדושת שמו יתברך. מה הוא רוצה עכשיו? שיעשו טקס ליום הזיכרון? זה עושה להם משהו שמה? לא. ממש לא. מה, שיעמדו באזעקה? לא עושה כלום. תשאל אותו מה הוא רוצה. תעשה טוב. תגיד משנה אחת. תגיד פרק תהילים אחד. תלמד לי, לא נשמעתי. תעשה חסד. אני אשאל פה כל אחד מהיושבים שתהיו בריאים עד 120. אח שלי, יום אחד צריך ללכת מן העולם. מה אתה רוצה שהבן שלך יעשה אחרי שתמות? להגיד קדיש? להגיד משנה אותו שהבן שלך יעמוד בשבילך? לא שעה. לא, דקה, 8 שעות הוא יעמוד. אבא, אני איתך. מה אתה עומד? יא אבא, לך לעבוד. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה זה נותן? לא, אף אחד לא יבין ממני שחילה בא לצחוק על מישהו. לא. אני ברחוב יעמוד כי אני לא פוגע ברגשות של אף אחד. וזה להבדיל מהם. שהוא מסוגל ללכת ברחוב עם סיגר לידי ולשים גם את העשן בתוך הפרצוף בשבת.
אבל אני מתחשב בו. אני אעמוד ואני אומר פרק 2, 3 פרקי תהילים, 4 פרקי תהילים במשפטם, או, כמה כוח אני נותן להם שם למעלה. לא על זה אני מדבר. אני מדבר על זה, רבותיי, שאדם שנמצא בשמיים, שם הוא מבין בדיוק מהו המזון הרוחני שהוא זקוק לו. זה תן לי תורה, תן לי מצוות. תן לי, אני צריך את זה. תעזור לי! אנשים חושבים לפעמים שאולי רבנים ותלמידי חכמים וחרדים לא יודעים להעריך חיילים או חס ושלום חללים. כמה זה שטויות. כמה זה לא נכון. הרב שלמה זלמן נויר בחלב שלום, תקשיבו טוב, סיפור שאתה מתקנית צמרמורת. בא אליו יהודי בירושלים, תלמיד חכם, מברך. אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה לשאול שאלה. אמר לו, תשאל. אמר לו, אני רוצה לנסוע לצפת, מירושלים לצפת. למה? אומר, אני צריך להתפלל לקברי צדיקים. זה ביטול תורה או ללכת לכל אלו שאני יכול ללכת להתפלל? אתם יודעים מה הרב ענה לו? זה ביטול תורה. אתה יודע למה? אמר לו, להתפלל זה מצוין. אבל זה ביטול תורה, למה אתה הולך עד צפת? יש לך פה בירושלים, מהר הרצל, יש שם מלא חיילים שהם נהרגו, תתפלל שם, זה בדיוק כמו הולכת לקברי צדיקים. התפילה מתקבלת מאוד. שמעתם מה הוא אמר? כי הם מתו על קדושת השם. שמעו מה אומר גדול ישראל, הרב שלמה זלמן אוירבך, להברך. מה? מה אתה אומר? כן. כי הם יודעים להעריך. הם מבינים מה זה. יש מישהו שמעריך חיילים, אני שאומרים, אתם. יש מישהו שמעריך חיילים ודואג לחיילים כמוני? כמונו? הייתם פעם שיעור שאני לא מברך אותם? ביום שני, ביום שלישי, ביום חמישי, ביום שבת, ובשבת בבוקר, בשבת בצהריים בשיעור, כל פעם אני מברך את חיילי ישראל. כל הזדמנות אני מתפלל ומתחנן לקדוש ברוך הוא שכולם יחזרו הביתה לחיים טובים ושלום. כמה ליבי דואב וכואב, כמה מרן הרב עובדיה היה בוכה על חייל שהוא שמע שקרה לו איזה דבר חלילה. מה? מי שומר על החיילים? החיילים שומרים על מי שומר עליהם? לומדי התורה! אלף למטה! אלף יושבים לומדים תורה, אלף יוצאים מן המלחמה, אלה שומרים על אלה ואלה שומרים על אלה. פרזיטים אתה קורא להם? מי מחזיק את העולם? אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כשהקדוש ברוך הוא מצווה את יהושע להגיע לארץ ישראל שהוא עובר את הירדן, תחילת ספר יהושע. והוא מצווה עליו, מדבר איתו על המלחמות שהוא הולך לעשות, 31 מלחמות, 31 מלכים. יהושע מפרק את כולם, אין שום היגיון שם בשכל. מי שוכל את המלחמות, אין שם שום היגיון בשכל. הם יודעים שהם צריכים לצאת למלחמה שלמים ולחזור שלמים. הלכו 10,000, חוזרים 10,000. אבל הרגתם אחרים, אנחנו הורגים, אנחנו לא נרגים. איך זה יכול להיות? כזה וכזאת אוכל חרב, יש מלחמה. עם ישראל, רבותיי, לא אמורים למות במלחמה. הולכים, חוזרים. הורגים, נקים שטח וחוזרים. אם מתים, סימן שיש משהו לא טוב. רבותיי, איך שהיו מתים אנשים, יהושע ישר עושה שאלות, ואומרים, מה קרה? ואז הקשבוך הוא מגלה לו שיש עבירה, כמו שהיה עם האחן וכו'. אין דבר כזה למות במלחמה. אין דבר כזה למות במלחמה. לא צריך למות. מה אומר הקשבוך הוא יהושע כשהוא נכנס לרצה? אתם יודעים מה אומר לו? אומר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, תדע לך, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, תשמעו ציווי למצבי שהולך למלחמה. לא אומר לו, שים לחיילים תגים, תעשה להם פלאפלים, שים להם קטשופ, שים להם חמבה למעלה. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. לא אומר לו, תקנו טנקים, תקנו נגמשים, תעשי כיפת ברזל, כן, שהכיפה שלך תהיה ברזל על הראש שלך, כן. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. והגית בו יומם ולילה, יום לילה ללמוד בתוך הצבא, בתוך הצבא. למה? למען תצליח את דרכיך ואז תשכיל. אתה תצליח ואז תשכיל לך שכל איזה טקטיקות לעשות במלחמה. אלא ציוויתיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עם אחד אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. אמא שאומר לך, תשמע, אני איתך איפה שאתה הולך. אתה מפחד ממישהו? איפה אתה הולך השם איתך? מי יכול להתעסק איתך? תספר לי. והגמרא במסכת מגילה מספרת שיהושע יום אחד הולך והנה רואה והנה איש וחרבו שלופה בידו. מי זה היה? מלאך. אומר לו יהושע, הלנו אתה יעים לצרינו? מי אתה?
למה באת? הלנו אתה עם לצרנו. שימו לב טוב מה גמרת, מה דורשים חזל. מה זה הלנו אתה עם לצרנו? למה באת? אומרת הגמרה שבאותו הם ביטלו שתי מצוות. לימוד תורה והקרבת קורבן תמיד של בן הארבעים. אומר לו, הלנו אתה? באת בגלל תורה ציווה לנו משה? שלא למדנו? אם לצרנו, האם באת בגלל צרנו, בגלל שביטלנו קורבן של מי שבין הארבעים, שהוא בטל את הצרים, את אותם כל הכוחות הרשע העליונים. אתה יודע מה הוא אומר לו? אתה באתי. מתי זה היה? בלילה. בלילה לא מקריבים קורבנות. אתה באתי על מה שעכשיו אתם מבטלים תורה וביטלתם ביום. שמעתם? על זה בא מלאך עם חרבו שלופה בידו באמצע מלחמה. הוא אומר לי, יהושע, אתם בבעיה. כשאתם לא לומדים תורה, אתם בבעיה. עלינו עתיים לצרנו, אתה באתי. מיד וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העמק, מלמד שלן בתוך עומקה של הלכה. מה עושה יהושע? ישר נכנס מתפלפל. יש בעיה? בוא נשב ללמוד. יש בעיה? בוא נשב ללמוד. אנשים חושבים שבסתר ליבם של אנשים גדולים, גדולים, אתה מדבר על אנשים גדולים, לא גדולי תורה, גדולים, שנראים בעיני העם גדולים. אבל הגדולים האמיתיים, הגמרא בפסחים מספרת שאחד האמוראים נפטר וחזר לחיים. מת קליני מה קוראים היום. אמר לו, אבא שלו, מה ראית? כשעלית לשמיים. אמר לו, אבא, ראיתי עולם הפוך, ראיתי. עליונים למטה, תחתונים למעלה. אלה שפה נחשבים, לא נחשבים שם לכלום. ואלה שנחשבים פה, שלא נחשבים פה, שם נחשבים. התלמידי חכמים שלא נחשבים פה לאנשים שם, וואו, וואו, ואלה שפה. אמר לו, עולם מתוקן ראית. אמר לו, זה עולם האמת. ראית את האמת. זה עולם מתוקן, זה לא עולם הפוך. אמר לו, וענן, מה, מה איתנו? תלמידי החכמים. וואו, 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 איזה חשיבות. אז אתם חושבים שמי שיושב למעלה בכנסת, ואני יודע, ועדת חוץ וביטחון, ועדת פנים, אלה שיושבים במטבחון ואוכלים שם בורקסים, ועושים פלפולים, אתה חושב שזה הגדולים. אבל אתה לא יודע דבר אחד. אתם שמעתם בטח על מבצע אנטבה. מבצע יונתן. יוני נתניהו, אחיו של ביבי. שהוא נהרג במבצע אנטבה, השם יקום דמו. במבצע אנטבה, רבותיי, מטוס ישראלי נחטף על ידי שם אוגנדה. מחבלים מאוגנדה, אידי ימין, דאדה היה בזמנו, אימח שמו, היה כמו גורילה היה. מפלצת היה בן אדם הזה. חטפו את המטוס. על כל נוסעיו, ישראלים, כולם צורחים בתוך המטוס. מצאו להרוג את כולם. והיה עשו מבצע. מה אתם חושבים שעושים מבצע כזה? מה עושים? מתייעצים עם שר הביטחון, מתייעצים, אני יודע, עם כל מיני אנשים שמומחים לכל מיני קטעים כאלה ואחרים, עם כל מיני אלוף כזה ואלוף כזה. בזמנו, מי שעשה את המבצע הזה, זה היה יצחק רבין. יצחק רבין בשעה 12 בלילה מרים טלפון למי? למרן הרב עובדיה. מנו כבוד הרב. יצחק רבין. אומר לו, כן. הרב שמע, כן, השם ירחם. אומר לו, הרב, רוצים לצאת למבצע, להציל את החיילים. מה שהרב אומר, אני עושה. מה אתה הולך אליו? זה דדוס, לא עשה צבא, לא יודע, לא עשה התעמלות. לא. יושב לומד, לא רק כדורגל בחיים שלו. הוא בכלל לא אדם נאור, הוא חשוך, הוא דוס, אתה יודע, אבל וואה, הדוס, הדוס הכי דוס שאתה מכיר. يعني, הוא לא זז מהספר בכלל. זה הדוס דוס, אין דברים כאלה. מה שהרב אומר, אני עושה. אתם שומעים? מי ניהל את המבצע עם טבע? מרן הרב עובדיה. אז הרב אומר לו, אל תצאו עדיין, תן לי. אני יושב ללמוד, להצלחתכם, ואני אתקשר לכם מתי לצאת. שתיים בלילה הרב עובדיה יוצא, אומר לו, צאו לשלום ושיחזרו לשלום. רבותיי, המבצע הצליח, אין היגיון. אין היגיון. חוץ מיהודי אחד שזה כמו עולם שלם, יוני נתניהו, השם יקום דמו, שבעזרת השם תהיה נשמתו צורה בצורה חיים, יהודי כזה שמסר נפש על כלל ישראל, ודאי עם זכותו גדולה, רבותיי, איזה ניסים. ואני שואל אתכם שאלה, רבותיי, מה מסתתר בתוך הבטן של יצחק שמיר, של יצחק רבין? הרי יצחק רבין לא חשוד לכם באיזה חרדיות כזו או אחרת. ממש לא, אה? מה קרה לו? למה הוא מתקשר לרב עובדיה? אתם יודעים למה?
כי בסתר ליבו של כל יהודי שוכנת האמונה והידיעה, גדולי תורה קרובים אצלו, ולצאת למבצע יהיה לך מטוסים טובים, פצצות, מה שאתה רוצה. אם אין לך סייעתא דשמיא, אתה יכול לאכול חול. אז מי פונים? גדול תורה. מה הוא אומר עושה? כל הנוטל עצה מן הזקנים לא במהרה הוא נכשל, נקודה. מי זה זקנים? זקני העדה. מי זה זקנים? זה קנה חוכמה, תלמיד חכם. אז מה, זה סוד? זה לא סוד. משתדלים להסתיר דברים כאלה. לא נעים, הראש הממשלה מתייעץ, שר ביטחון מתייעץ עם איזה רב. את זה העם לא יודע. את זה בתקשורת לא יספרו להם. אבל בסתר ליבו כל אחד יודע מי זה הצדיק. אנשים יכולים לראות בשמיים מטוס, מתפעלים, וואו, אח שלי זה F-16, זה F-15, אתה יודע איזה מה, אתה יודע איזה יכולות, כמו ששאלתו. אח שלי, אל תשכח, שמתחת לפלדה הגדולה הזאת שאתה רואה שם, בפנים שוכר יושב לו בן אדם שיש לו ילדים ואישה, הורים, אחים ואחיות, רוצה לחזור הביתה. הוא רוצה לחזור הביתה! יש לו ביטחון? ממה? מהכנפיים של המטוס? יש לו ביטחון מהטילים שאצלו? הוא יכול לדעת אם איזה טיל נון מם לא יפגע בו? הוא יכול לדעת אם הוא לא יתרסק בדרך, אם לא יהיה לו תקלה במנועים? הוא יכול לדעת אם הוא לא יצריך נחיתת אונס באמצע הדרך? הרי הוא תלוי בין הארץ לשמיים. לאן עיניו נשואות, אני שואל? למגדל הפיקוח? למשרד הביטחון? לממשלת ישראל? העיניים שלו נמצאות, והיו העיניים ולמי שם כל הימים. אבא, אני רוצה הביתה, אני רוצה לראות את הילדים שלי ואת אשתי, אני רוצה להיות בחתונה שלהם. אם היה רואה אותך יהודי שיושב ועוסק בתורה, והיית שואל אותו, מה אתה רוצה שאני אביא לך? שוקולד, אמר לך, לא, יש סלמונלה. אל תביא. היום הכל לא טוב, לא נשאר כלום טוב. ביטחון לא ביטחון, אפילו שוקולד לא שוקולד. אין כלום, כבר לא נשאר כלום. כל שם, טועף. מה נשאר? מה אתה רוצה לביך? ביסלי, צ'יטוס. לא, לא, עזוב, לא לוקח. מה אתה צריך? עזוב אותי מהשטויות שלך. אתה יכול להגיד לי שאני פרק תהילי, משנה אחת, תתפלל עליי. זה יהיה בשבילי הכי גדול. שימו לב רבותיי, בכל מצב שאדם לא יהיה. אדם עכשיו בר מינן לפני ניתוח. מה הוא יבקש ממך? ביסלי, במבה, תן לי מה, תראה לי סרט. אתה יכול להתפלל בשבילי. אתם יודעים כמה הודעות אני מקבל כל יום? הרב, תתפלל עליי. הרב, תתפלל על אבא שלי. הרב, תתפלל על אמא שלי. הרב, תתפלל על אחותי. מה אתה בא אליי? מה אני קוסם? רק הגמרא אומרת שיש מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל רב, תופס ישיבה, שיתפלל עליו כי יש לו כוח. אז אתה מבין שיש כוח לתורה, כן? אז למה אנשים שוכחים את זה, או מתעלמים מזה, ומתייחסים מזה לפעמים באיזה מין זלזול? אתם יודעים, היום בבוקר סיפרו לי, תשמעו, זה כל כך נוגע למה שאנחנו מדברים עכשיו. הזדעזעתי. חברת שטראוס, מי שיש לו מושג, למה קרה את מה שקרה? למה קרה להם כזה נזק, סלמונלה, מיליארד שקל, ועכשיו הערב נשרף להם איזה מפעל, עוד אחד. עוד דבר. בצפון נשרף להם. בקיצור, רבותיי, משהו רודף את האנשים האלה. מה קרה? האבא שלהם, שטראוס, האבא שהקים את המפעל, היה נותן למוסדות של, הרב אבוחצירא, מעדני, וזה ים, נותן כל הזמן. כשהוא נפטר, הבנים באו, דפקו על השולחן, אמרו לו, כבוד הרב, אין יותר. עשינו חשבון, במשך כמה שנים זה 15 מיליון. באו, סיפרו לזה רבי דוד בן העריה. אתם יודעים מה הוא אמר? מה? הם לא מתביישים! הרי בזכותי הם חיים! אני כל הזמן אבא שלהם מהבא אצלי והאמיר אומר לי שאני התפלל ואני התפללתי עליהם מההתחלה שהם כאלה קטנים והם ככה גדלו, זה התודעה שלהם! שיקחו את זה לא צריך! שיקחו את זה לא צריך. הם לא הבינו שמי לא שהם מחזיקים את הישיבה, הישיבה מחזיקה אותם! בבקשה! מה נשאר להם עכשיו? החזיקו אתכם בלימוד התורה, נתת להם מעדן? והוא ייתן מעדנים לנפשך. מה נתת להם? מה אתה מרגיש שאתה בא לבית? אדם שנותן כסף לישיבה, חושב שעושה טובה, אני עושה הוראת קבע. והשם נותן לך אוויר קבע לנשום. אתה בא להגיד, מה עשית? עץ חיים היא למחזיקים בה. דע לך, החזקת בתורה, נתת יד, היא מחזיקה אותך, לא אתה מחזיק אותה.
הכהנים שהרימו את הארון, הם לא הרימו את הארון, הם נראים כאילו מרים את הארון, אבל הארון היה מרים אותם, הארון נושא את נושאיו. אתם יודעים איפה זה היה שהארון נשא את נושאיו? כשיהושע, דיברנו יהושע כרגע, כשיהושע הגיע עם עם ישראל לירדן, צריכים לעבור את הירדן, להיכנס לארץ ישראל. נער הירדן, מתי הם הגיעו לארץ ישראל, אתם יודעים? חודש ניסן. חודש ניסן זה הזמן, מי שיודע, חודש ניסן זה אחרי הגשמים, הירדן פוצץ. זה לא כמו היום, כל רגע בצירת גשמים, זה חביבי, הכל שוצף. ככה, איך יעברו? אומר הקב"ה ליהושע, תגיד לכהנים, שיעברו עם ארון האלוקים, ויגעו כפות רגלי הכהנים במים. איך שיגעו כפות רגלי הכהנים במים? המים, נגיד, זה הירדן, ככה, המים שמפה ועלה ימשיכו לנסוע, ואלה שפה יעצרו. כמו שהשם קרא למשה רבנו, תאם קרא ליהושע את הירדן. המים נעצרו, והמים היו ממשיכים לבוא, ועולים כיפין על גבי כיפין. הגמרא אומרת שהם הגיעו לממדים, אני לא זוכר כמה, משהו כמו קילומטר באוויר, בכל העולם ראו את הגובה של המים שעלה. ועם ישראל עוברים מצד לצד, כאשר המים פה מתאספים ופה יבש. כולם עוברים מצד לצד, וכפות רגלי הכהנים במים. כולם עברו. מי נשאר? הכהנים עם ארון האלוקים. מה אומר כשכו ליהושע? תגיד לכהנים שיחזרו חזרה אחורה, תעשו רוורס, תעשו עושה שלום. הם עשו ככה, כל הירדן חוזר. והכהנים אומרים, אנחנו פה! וואלה איזה יופי! אנחנו הבאנו את כולם שם לאחורה! מה איתנו? אתם אחים, יש חללית. אתם בחללית. מה קרה? הארון עלה באוויר, לקח את הכהנים איתו, עבר מעל הירדן, ונוחת בצד השני. לזה קוראים ארון נושא את נושאיו. אתה מפחד? אתה עם הארון? ממי אתה מפחד? אתה נמצא במקום הכי בטוח, אתה יושב בתוך מצע, תגיד, אתה מפחד? סע! אנשים חושבים שהם מרינים את התורה. אין אף אחד לא יכול להרים את התורה. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי הנאושר. רבותיי, שכל אחד מאיתנו יבין, אם אתה תזכה, יהיה לך בן שלומד תורה. יש אנשים מתגאים, בן שלי טייס, חזק וברוך, הוא יביא אותך לעולם הבא, עם המטוס שלו, הוא יעלה אולי ככה, ייקח אותך לעולם הבא. הבן שלך טייח, הבן שלך טייס, הבן שלך רופא, הבן שלך דוקטור, הבן שלך פרופסור, זה לא יביא אותך לעולם הבא. אם לבן שלך היה נראית שמיים, גם אתה תקבל מכות על זה, אם אתה לא חינכת אותו לתורה. אם אתה עשית את שלך, עשית את שלך, חשבון שלו עם השם. אנשים חלכים את הילדים שלהם בלי תורה? שמים אותו ביד מורה, זה לא מורה, זה סורר ומורה, זה מורה, סוררת ומורה, שמלמדה אותם, מלמדת אותם הכל הפוך, הכל נגד השם, נגד התורה, נגד המצוות. מה אתה עושה? מה אתה עושה משחק? ושיננתם לבניך, ושיננתם לבניך זה דיברה כי נגד לא תרצח. ככה אומר. תעסוק בתורה. רבותיי, נעסוק בתורה. מחרתיים יום העצמאות. עם ישראל קיבל מתנה מהבורא יתברך. נתן לנו מתנה לחזור לארץ הקודש אחרי שנים של גלות. בארץ ישראל מאירה לנו פנים. אתם יודעים שבארץ ישראל פה, רבותיי, לא גדל כלום. לא גדל כלום, שתבינו. איזה ניסים יש פה. האנגלים, הבריטים, כולם, מי שלא היה פה, הירדנים, ניסו לזרוע פה, כלום לא גדל להם. ארץ ישראל לא מאירה פנים לזרים, רק לבנים שלה. רבותיי, לא גדל להם כלום, שתבינו, כלום, כלום, לא תפוז, לא בננה, לא גודל. אדמה על הפנים. איך שעם ישראל מגיע, הכל גדל, והם? הם לא יכולים להאמין. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. גוש קטיף, חבל עזה, המקום הנפלא הזה ש... נתנו אותו ביד של רוצחים. עשו טרנספר ליהודים כי לא הסכימו לעשות טרנספר לערבים. טורף. אני אומר לכם, זה לפעמים אני יושב וחושב ואני... אני לא יודע על מה לחשוב פה. אתם מתארים לעצמכם ש... שאנשים איבדו צלם עד כדי כך. יש יום הזיכרון היום, נכון? יום הזיכרון לחיילי צה"ל. אתם יודעים שהמדינה עשתה עכשיו יום הזיכרון האלטרנטיבי? מה זה? יום זיכרון למחבלים. שמעתם על זה? מי החלוצה שם שהגיעה? אמרו לי, מי החלוצה שהגיעה שם להיות זמרת, הכוכבת, להיות המזה? רבקה מיכאלי.
איך אנשים מוכרים את הזהות שלהם בשביל דאווין? יום זיכרון למחבלים? מה פשט? בוא נעשה איזה, לימוד ככה. מה זאת אומרת? אני עכשיו יושב ועושה זיכרון למחבל מסכן, עליו השלום, השם ייקום בדמו. לא השם ייקום בדמו, השם ייקום בדמו שיקרא לו את הראש שלו ואת המעיים שלו, ולא יצא מגיהנום לנצח, לדיראון עולם. ימח שמם ויאבד זכרה. זיכרון למה? על זה שהוא רצח אותי? שהם רוצים תינוקות, ילדים, זקנים, בלי להבחין? מה? הוא מוכן למות כדי להרוג אותך? סבוני כדבורים דוחו כאש קוצים? הגאון מווילנה כותב, מה זה סבוני כדבורים דוחו כאש קוצים? אומר הגר"א, דע לך יבוא דור. תראה, גאון מווילנה בזמנו. 250 שנה. אומר הגאון מווילנה, יבוא דור, שיבואו מחבלים, ואם הוא כמו דבורים יהרגו את עם ישראל. הוא יודע שהוא מת, והוא יתפוצץ, והוא יהרוג אחרים. כמו הדבורה, יודעת שהיא עוקצת. סבוני כדבורים, עוקצת, יודעת שהיא מתה, בכל זאת היא עוקצת. שמעת מה אומר הגר"א? אבל את זה הוא לא אמר. שיעשו להם יום זיכרון, את זה הוא לא אמר. הוא לא האמין שאנשים עד יותר כך מטומטמים. תראו לאן הגענו. חבל עזה, גוש קטיף, היה חבל ארץ יפה ביותר. אנשים הגינו על ארץ ישראל בגוף שלהם. אמרו להם, שתחזירו את זה, הפצצות שלהם, הטילים שלהם הגיעו לאשדוד, הגיעו איך שיתחילו, אנחנו נקרא אותם. הגיעו לתל אביב, הגיעו לירושלים, הגיעו לבני ברק, איפה לא הגיעו? מי עושה? הם לא עושים כלום. ביבו להם מוח. אבל עזבו את זה. גוש קטיף. מי לא שמע על גוש קטיף שיש שם את כל ה... עד היום זה נקרא גוש קטיף ושזה לא מגוש קטיף. כל הפירקות שללא תולעים וכו'. מטעים של יהודים, ודאי. מי היה עובד אצלהם? ערבים. מי ידע את כל הסודות של גוש קטיף בצורה הכי טובה? היה עושה את העבודה בפועל ערבים. זוב שהם כמה הם רצחו את הבעלי בית שלהם. איזה אנשים שפלים. בן אדם מאכיל אותך, נותן לך והולך ושם לו סכין בגב. איי, מה אני אגיד לכם? אבל רבותיי, תשמעו טוב. נגמר גוש קטיף, נכון? פינו אותם. באו הערבים, רוצים להסיף גוש קטיף. הוא יודע את העבודה, יותר טוב בעל הבית. רבותיי, הם שתלו, עשו, לא גודל להם כלום. שמעתם? לא גודל להם כלום. הם לא מבינים למה. למה? כי הוא אמר להם, מה לכם? אתם תעשו פה? מה? אין! הם אומרים, וואלה, לא מבינים, לא גודל. לא יגדל גם. ארץ ישראל, רבותיי, זה לא ארץ שיש בה היגיון. ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בא מראשית שלה, היא מאירה פנים רק לבנים שלה. אז קיבלנו מתנה! איך אומרים תודה? איך אומרים תודה? בבמות בידור שנלך מחר בלילה, ניקח פטיש, נדפוק בראש של השני, ואני יודע מה, הוא יעשה ספרי שלג בתוך העין שלה, הוא יעשה לו דלקת, הוא יעיף עליו ספרי חוטים, זה יבוא עם אורגן אורות, זה זה... שטויות אנשים, זה אוכל ברד, זה אוכל שוקו, זה... מה, תגידו לי, במת בידור בא, הוא שר חצי שעה, קיבל 100,000 שקל, הוא שר חצי שעה, 200,000, וכל המרבה הרי זה משובח, זיקוקים, שתבא, מה, כל שנה ראינו זיקוקים, יצא מהאף, מה, כמה זיקוקים, כמה רעש, מה התכלית של כל זה? אני שואל רבותיי, אני מסתובב בארץ ביום העצמאות ואני רוצה לומר לכם, אין דבר יותר יפה וקידוש השם יותר גדול מה שאני רואה. רבותיי, יום העצמאות אני הולך להסתובב בארץ בשמונה מקומות, שמונה מוקדים, דרומה עד הצפון. ובלילה זה התיקון הכי גדול. אחרי שמונה שיעורים יש לי שיעור באור יהודה. אני מגיע לשם ככה. שנה שעברה הגעתי גם היום חמישי. אני אומר, ריבונו שלום, אין המצב שאני רוצה להם שיעור. אין המצב, אני בא, אני אגיד להם רבי חנניה הקשר, אומר, נעשה קדיש. אבל אתם לא מאמינים, אני מגיע, אנשים באים, אני עומד, מדבר, ואני לא מרגיש כלום. ניסים של הקדוש, אין בזה היגיון. אין היגיון, אני אומר לכם, אין. אתה לא מרגיש לא את האצבעות, לא את הרגליים, לא את היד, אני לא מרגיש כלום. אני אומר לכם, אנשים אומרים, יום כיפור, זה קשה להם? יום כיפור, אני אומר לכם, זה משהו, זה פרומיל ממה שאני מרגיש באותו יום, ביום העצמאות. לא, אין דברים כאלה. אבל מה נותן לי כוח? אני אומר לכם, לכל מקום שאני בא, ואני רואה את הכמויות של האנשים, את המסירות נפש, עוזב את המנגל, את המשפחה, ובא לשמוע דברי תורה. מי שישמע עוזב את המנגל, לא מבין, כל החול המועד אנשים עשו ככה. כמה תאכל בשר, נעל אבו, כמה? עצמאות, יאללה, בשר, עומדים באטליזים. חכה, שלא ייגמר לי, אתה שומע, תשמור לי את החתיכה. זה קורבן פסח זה. זה יהיה...
מה אני, תגיד לי, תגעתם. חקירות מטלק בעומר, עוד פעם. בנגן, תכין לי את החתיכה. אני צריך ספיד צ'ח. אני רוצה את זה. תביא לי ורד הצלע. תביא לי, מה אני? רבותיי, הכל המוח, בשר, בשר. כאילו, מה, לא נחנקת כבר מהעשן בכל חול המועד? שאנשים לא הפסיקו. אפילו בפסח, ביום טוב של פסח, ביום טוב הראשון, ליל הסדר, מחורת, עשו מנגן. יום הראשון של חול המועד, מנגן. יום שני, מנגן. יום שישי. אבל כמה תאכל בשר? לא יצא לך מאף פעם. מסירות נפש, יש כאלה הולכים לתפוס מקום ארבע לפנות בוקר עם עשרה ראשונים בפארק. ויש כאלה, מה אתה מדבר? בשבוע לפני זה הוא עשה אוהל. מה אתה נורמלי? זה צריך להיות... בואי נה, מה נהיה? תגידו לי, מה זה הסלידה? מה זה הסגידה הזאת? מה זה הפולחן הזה? ועושים, כמה תעשה על האש? מה, מהבוקר עד הלילה אתה אוכל בשר? מה אתה קניבל? מה הולך? סדר. אתה יודע מה? לך תעשה על האש. אין לי בעיה, עשית על האש שעה, שעתיים, שלוש שעות. כמה תוכל? יאללה, לך, שמה שיעורים. כל היום יש לך שיעורים, רבותיי, אני אומר לכם, בתי כנסת יש כאלה מ-9 עד 12 בלילה. יש כאלה מתחילים ב-1 עד 9. לא משנה, יש שיעורים בלי סוף. לך תשמע, לך תקנה תורה. זה מדבר הלכה, זה מדבר זה. עניינים חשובים, נפלאים, אתה יושב. אולי, אתה חוזר הביתה עם משהו. מה אתה עושה כל היום? מה אתה עושה? מה אתה עושה? יושבים, אוכלים, קשקשים, מדברים שטויות. מי צריך את כל זה? זה נקרא להודות לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא ראה יום כזה, אני רק חושב על דבר אחד, תראו מה זה בן אדם. מה זה כוח של בן אדם אחד? תראו מה זה. כוח של בן אדם אחד. אדמו"ר מקליב עליו השלום, הוא ייסד את הבר בירב דחד יום וביום העצמאות. תראו כמה זכויות יש לו. אתם יודעים מה זה? אני זוכר שהייתי ילד לפני 40 שנה. הייתי בבר בירבים, אתם יודעים מה היה בבר בירב? שתי זקנים, ארבע ילדים, ועוד שזה שתי נשים בעזרה. זהו, לא היה דבר, מי בא לבר בירב? באים לכמה רבנים, שעתיים, שלוש, וזה נגמר, כי אף אחד לא בא. מה שקורה היום זה לא יאומן, אף אחד לא האמין שזה יגיע לממדים כאלה, אף אחד לא האמין. אתם יודעים מתי אנשים מתקשרים אליי להזמין אותי ליום העצמאות? מלפני חצי שנה. שרב, שיהיה סגור, שלא יתפסו אותך. מה יתפסו אותי? מה אתה... אין דברים כאלה, וזה לכל רב הם עושים את זה, כי הם רוצים לשרן את עצמם שיהיה להם באמת את הסדר יום המסודר שלהם. מה הולך כאן? רבותיי, לא היו דברים כאלה. זה פשוט נפלא, נפלא, נפלא. ואני שואל את עצמי, איזה זכות הייתה לרב הזה? איזה מעוף היה לו לחשוב? מי מין שזה יקבל כאלה ממדים? עכשיו תאר לך בשמיים, מה הוא זוכה? איזה כמויות של תורה. אז מה הוא יקלב? בבקשה, יום העצמאות האחרון, 1.5 מיליון שעות של תורה בארץ. אתם מבינים מה זה? זה הבן אדם הכי מיליונר בעולם, הוא מקבל בוכתות של בוכתות, אתם חושבים על זה? תחשבו על הרב מאיר שפירא מלובלין, עליו השלום שעשה את הדף היומי. תחשבו על זה. רעיון אחד, רבותיי, כל העולם, כמה יהודים לומדים דף יומי, יש לך מושג? כמה... תראה מה זה כוח של רגע אחד של מחשבה נכונה, של איזה רעיון טוב. היום אתם יודעים, מדברים על... אתה רוצה למנף דברים, אתה רוצה לקבל כוח בתורה, תסתכל על דברים של, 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 של חולין. תסתכלו, מי עשה את הווייז? הבנתי שזה שתי יהודים, בחורים צעירים מירושלים. כמה כסף הם עשו על זה? תגידו לי אתם. הוא הלך, הביא איזה רעיון במחשב, פום, עשה איזה אקזיט, בפצצה, וואלה, חיים זה כל החיים. רבותיי, רעיון אחד קטן בתורה. אתה יודע מה אתה מסוגל לעשות? רעיון אחד שהבאת בן אדם אחד לשיעור תורה. הוא חזר בתשובה, ובנו ובן בנו, הכל זה שלך. תבינו, אחים, לקחת ספר, נתת למישהו, לקחת דיסק, נתת למישהו, לא יודע מה. תחשוב לבד, תהיה יצירתי. אנשים חושבים יום ולילה לעשות כסף. תחשוב איך לעשות עולם הבא, אח שלי. כסף יהיה לך, אתה תמות, אתה לא תמות בלי כסף, אני מבטיח לך. עזוב את הכסף, זה לא מה שעשה לך את זה. בסוף מתים, הכסף נשאר פה. יש משהו אחד שהולך איתך. יש משהו אחד שהולך איתנו. לנפש לא יתמה בעמיו. שהנפש הזאת, רבותיי, לא תהיה תמאה בעמיו. למה היא לא נתמת? למה היא לא תמה בעמיו? תיקח את העם איתך. תיקח איתך עוד יהודי. תדע לך, אתה יכול לא להתמה. אתה יכול לעלות למעלה. אין לך סייעתא דשמיא בעולם הזה, בעולם הבא. כל אחד ידע, רבותיי, יש לנו כוח. אנחנו פשוט לא מכירים אותו, ואנחנו לא יודעים להוציא אותו מכוח לפועל. להוציא אותו החוצה. אחים יקרים, דעו לכם, אני אומר לכם, אנחנו נמצאים ברגעים אחרונים. אין, סוף, סוף, סוף. אני לא מאלה שהולכים להגיד לך מחר מחרתיים בא המשיח, אני מאמין שכל יום יבוא. אבל אני אומר לכם, רבותיי, זה כל הראיות מונחות. אנחנו צריכים להיות מוכנים. ותדע לך, איך אמר מרן הרב עובדיה, בזה אני מסיים, זכותי הגן על כל ישראל. אמר, יש יהודי שהמשיח יבוא אליו וייתן לו יד. אתם יודעים מה זה משיח? חזק וברוך, אשריך.
אתה גרמת לי להכיש פעמי לבוא. אתה יהודי שעשית הרבה למען השם יתברך. אתה זכית יהודים רבים. מי לא רוצה להגיע לרגעים כאלה, אני שואל. אשרי אותו אדם שידע. אשרי אותו אדם שידע. איך כתוב שם? אשרי שירא את השם ובמצוותיו חפץ מאוד. איי, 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 זה הגדולה. אשרי אותו אחד שישב ויעסוק בתורה. אשר אותו אחד שמתקרב לחג מתן תורה ויגיד ריבונו של עולם, הנה אני מהיום, הרב דיבר על זה, מלא למדתי תורה כל יום, אני לפני השינה מתחיל מהיום 10 דקות לפני השינה לקרוא כמה הלכות, לא משהו מסובך, כמה הלכות בילקוט יוסף, אני הולך לקרוא מהיום כמה פסוקים בנביא יהושע, תקרא, תקרא, זה קל, זה פשוט, תחדור, תתחיל להיכנס פנימה, תאמין לי, התאבון בא עם האוכל, אתה תלמד יהושע, אתה תלמד שופטים, אתה תלמד זה, פתאום תרצה משניות, פתאום אתה רואה, וואו, נפתח לך עולם, נפתח לך עולם, אל תוותר לעצמך אח שלי, אתה יום אחד תגיע לשמיים, אתה תגיד, למה? למה? זה היה לידי, למה? למה לא לרבצתי לעצמי? למה לא צעקתי על עצמי? למה לא? למה הרב לא צעק עליי? אז אני לפחות מנסה קצת לצדר חובת של שיעור, של כזית, לצעוק עליכם. תפתחו את האוזניים ותקשיבו למה שאני אומר, חברים, תנצלו את העולם הזה, כי הוא יום אחד נגמר. שעון החול כל הזמן עובד. תראו, אני אומר לכם, השעון הכי מפסיד הכי בעולם זה השעונים האלה. 56, 57, 58, 59. הוא סופר לך ממש את הספירה לאחור. אח שלי, עוד שנייה התקרבה לך, הלכה לך מהעולם. עוד שנייה התקרבה את הלסקולה. עוד שנייה. הלו! שמור עליהם. שמור על הזמן. בוא עולם יהיה איתנו. נזכה אותנו ויהי רצון שכל הדברים שאמרו נשמת מתי כל המתים שנפלו, כל החיילים שנפלו בעם ישראל בצבא, בגבולות, בכל הפעולות שהיו בעם ישראל מאז ועד עולם, כל נפגעי פעולות האיבה, כל מי שאין מי שיאמר עליהם קדיש, שכל השיעור שלמדנו וכל מה שנלמד, הכל יהיה לעילוי נשמתם, והקדיש שנאמר, והתהילים שנאמר, הכל יהיה נשמתם הטהורה, שהשם ייקום דמם של כל אלה, והקדוש ברוך הוא יכה בשונאינו ואויבינו וכל מבקשי רעתנו, נזכה לראות ימים טובים, יותר לא ייפול שערה משערות ראשו של חייל ארצה. לא חייל ולא אזרח. הרי בסופו של דבר החייל הוא אזרח, והאזרח הוא חייל, ובסך הכל החליט מדהים. כולנו באיש אחד אנחנו, שכולנו נזכה לחיים טובים ומאושרים, לגאולה שלמה, אמן, כן יהי רצון, חזקו ומצאו.